שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. הגיע הזמן להתאמן. בשני שיעורים הקרובים אנחנו נפתור תרגילים שקשורים לתתי מרחבים וקטוריים והפעולות בין תתי מרחבים. חיתוך וסכום וכן הלאה. אז בואו נתחיל. הנה התרגיל הראשון. יש לי שני תתי מרחבים של V שיהיה R4. המרחב הראשון U זה כל האיברים מהצורה A, B, A ועוד B, שני B כש-A ו-B ממשיים. המרחב השני יהיה W, כל האיברים מהצורה A, B, שני B, שני A, כש-A ו-B שייכים ל-R. מה אנחנו רוצים לעשות את זה עם זה? מצאו את U ועוד W, אנחנו רוצים למצוא את מרחב הסכום, ולקבוע האם הסכום הוא סכום ישר. אז בואו נתחיל לפתור. דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין מה עלינו לעשות. עלינו לחשב גם את U ועוד W, כי ביקשו, וגם את החיתוך. למה? כי זה יעזור לנו לקבוע האם הסכום הוא סכום ישר. ראשית, אנחנו נתחיל לחשב את החיתוך. אז הדרך הראשונה לעשות את זה, נאלץ את תנאי המרחב U על המרחב W. אנחנו ניקח איבר כללי ב-W ונכריח אותו להיראות כמו האיבר הכללי של U. בשביל זה צריך להבין איך נראה איבר כללי ב-U. אז מה אנחנו רואים? אנחנו מסתכלים כאן על האיבר של U ואנחנו רואים A, עוד כלשהי, לא מעניין אותנו. B, עוד כלשהי, לא מעניין אותנו. אבל כאן לא כתוב C, זו כבר לא עוד כלשהי. כאן כתוב שהרכיב, אוקיי, זה השורה, הרכיב השלישי צריך להיות שווה לרכיב הראשון ועוד הרכיב השני. אז אנחנו ניקח עכשיו את האיבר של W, ונכריח את האיבר השלישי להיות שווה לראשון ועוד השני. שני B יהיה שווה ל-A ועוד B. הרכיב השלישי, שני B, שווה לראשון ועוד השני, ל-A ועוד B. יש כאן עוד תנאי. כאן לא כתוב מה שאני רוצה, כאן כתוב פעמיים הרכיב השני. כלומר, התנאי השני להיות ב-U הוא הרכיב הרביעי שווה לפעמיים הרכיב השני. הרכיב הרביעי, שני A, צריך להיות שווה לפעמיים הרכיב השני, שהוא B, לפעמיים B. שני A שווה לשני B. ככה לקחנו איבר של W, A, B, שני B, שני A, והכרחנו אותו להיות כמו האיבר של U. A, B, A ועוד B, שני B. מה יוצא משילוב שני התנאים האלה? אנחנו מקבלים ש-A חייב להיות שווה ל-B. נציב כאן A שווה ל-B, כי אסור לבחור ב-W את A ו-B כרצוננו. אם אנחנו רוצים שהאיבר של W יחיה גם ב-U, צריך להתקיים ש-A שווה ל-B. ולכן אנחנו נציב כאן A שווה ל-B ונקבל A, A, שני A, שני A. לכן איבר כללי בחיתוך הוא מהצורה A, A, שני A, שני A. מי זה A? כל איבר ב-R. אז מה קיבלנו? שהסכום הוא לא ישר. למה? כי החיתוך לא יצא 0. יש לנו פה אינסוף וקטורים בחיתוך, הוא לא מרחב ה-0, ולכן הסכום הוא לא סכום ישר. כלומר, איבר במרחב הסכום, ניתן יהיה לכתוב אותו באינסוף דרכים, כאיבר מ-U ואיבר מ-W. עכשיו נראה דרך נוספת למצוא איבר כללי בחיתוך. הנה הדרך השנייה. מה אנחנו נעשה הפעם? ניקח איבר כללי של U, ניקח איבר כללי של W ונכריח אותם להיות שווים. נשווה רכיבים של האיברים הכלליים. אז אני מזכירה לכם, איבר של U ואיבר של W, ונכון, מציעים לנו פה לנסות לפתור לבד. תעצרו את הסרטון ותנסו לבד למצוא איבר כללי בחיתוך בדרך הזו. אוקיי, והנה איך אנחנו עושים את זה. אני צריכה להשוות איבר של U, הנה הוא, ואני רוצה להשוות אותו לאיבר של W, ושימו לב, כשאני אקח איבר של W, אנחנו נשנה את האותיות לאותיות אחרות. ולזה אתם צריכים להיות מוכנים. לא לקחת ב-U וב-W את אותן שמות של אותיות.
אם תיקחו את אותם שמות של אותיות, אתם עלולים לעשות טעויות מאוד קריטיות. זה לא יקרה בדוגמה הזו, אבל זה יקרה בדוגמאות אחרות. חשוב מאוד. אם ב-U אנחנו משתמשים באותיות A ו-B, ב-W מאוד חשוב להשתמש באותיות אחרות. לכן את האותיות A ו-B שהיו נתונות לי כאן בהגדרה, אני שיניתי ל-C ו-D. במקום A כתבתי C, במקום B כתבתי D, ולכן פה יש לי שני D ופה יש לי שני C. להשתמש באותיות שונות. ואז כשנקבל איזשהו תנאי מהצורה שראינו קודם, A שווה ל-B, נדע בדיוק איפה להציב. אם אני אקבל תנאי מהסגנון A שווה ל-B, אני אוכל להציב אותו איפה שכתוב לי A ו-B. ואם אני אקבל תנאי בסגנון C שווה ל-7D, אני אוכל להציב איפה שכתוב לי C ו-D. ולכן הקפידו תמיד לקחת אותיות שונות. עכשיו נשווה. האיבר הראשון לראשון, השני לשני וכן הלאה. ומה אנחנו מקבלים? אלה כל המשוואות, השווינו את 4 הרכיבים. אם תסתכלו על כל המשוואות, בסופו של דבר מה שנובע זה ש-A שווה ל-B שווה ל-C ושווה ל-D. שימו לב, קיבלנו תנאים על 4 אותיות. אבל אני לא צריכה את כל 4. כי אם אני יודעת את הקשר בין A ל-B, אני אציב אותו פה ואני אגזור מכאן איבר כללי לחיתוך. ואם אני אדע את הקשר בין C ל-D, אני אציב אותו כאן, ואני אגזור מכאן את האיבר הכללי לחיתוך. אז אנחנו לא צריכים לעבוד פעמיים. מספיק להציב את AB ב-U, או את CD ב-W. אם נעשה גם את זה וגם את זה, פשוט תקבל את אותו דבר פעמיים. זה יכול להיות נחמד בתור ביקורת, לוודא שלא טעינו, שבסוף קיבלנו איבר מאותה צורה. טוב, אז מה יוצא החיתוך? אז אם אני מציבה כאן A שווה ל-B, איך אני יודעת שבחרתי להציב A שווה ל-B? כי הצגתי את החיתוך באמצעות A ו-B. B כמובן איננו כי הוא שווה ל-A. אז תציבו כאן A שווה ל-B ותקבלו A ועוד A, שזה שני A, ופעמיים A, שזה מה שכתוב כאן. כמובן, זו אותה תוצאה שקיבלנו גם בדרך הראשונה. וכמובן, כמו שאמרנו קודם, הסכום הוא לא ישר, כי החיתוך הוא לא 0. עכשיו סיימנו עם החיתוך, עשינו את זה בשתי דרכים, עכשיו נעבור למצוא את הסכום כמו שביקשו בתרגיל. אז מה אני אעשה? כדי לחשב את הסכום אנחנו רוצים לכתוב איבר כללי, x, y, z, w, כי אני לא יודעת מי נמצא שם, אני רק יודעת שזה חלק מה-R4, אז אני לוקחת איזשהו וקטור ב-R4, ואני רוצה לכתוב אותו כסכום של איבר מ-U ואיבר מ-W, ולכן נכתוב אותו כסכום של איבר כללי מ-U עם איבר כללי מ-W. הנה מה אנחנו מקבלים, ש-x, y, z, w שווה ל-a, b, a ועוד b, שני b, ועוד c, d, שני d, שני c. מזל שלקחנו אותיות שונות, כי אם היינו לוקחים גם פה את האותיות עם a ו-b, היינו מקבלים תשובה ממש לא נכונה. להקפיד על אותיות שונות, אני אזכיר לכם את זה עוד יותר מפעם אחת. והנה מה אנחנו מקבלים. מחברים, מקבלים a ועוד c, b ועוד d, A ועוד B ועוד שני D, שני B ועוד שני C. וזה צריך להיות שווה ל-X, Y, Z, W. למעשה, אנחנו מקבלים איזושהי מערכת משוואות עם המון אותיות. אנחנו שואלים את עצמנו, מה אנחנו רוצים לעשות? את מי אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים את A, B, C, D באמצעות X, Y, Z, W. כי לכל X, Y, Z, W שתיתנו לי, אני רוצה למצוא את ה-AB מכאן וה-CD מכאן. ולכן אני מחפשת את ABCD שיתאימו ל-X, Y, Z, W. בואו נכתוב את המערכת משוואות. X שווה ל-A ועוד C, Y שווה ל-B ועוד D וכן הלאה. נבנה מטריצת מקדמים. אלו הם המקדמים של ABCD. ה-X, Y, Z, W, זה וקטור הנעלמים החופשיים, X, Y, Z, W, ואת זה אנחנו רוצים לוודא שיש לנו פתרון. למה? כדי שהווקטור יהיה בסכום. אם תדרגו את זה, אני מציעה לכם לנסות לבד ולהשוות עם התשובה שלי. כדי שלמערכת יהיה פתרון, כלומר, כדי ש-X, Y, Z, W אכן יהיה בסכום, אנחנו חייבים לוודא
ש-W פחות 2X פחות 4Y ועוד 2Z יהיה שווה ל-0. אחרת אין פתרון. מה זה אומר אין פתרון? ש-X, Y, Z, W לא נמצא בסכום. זהו, מצאנו את התנאי להיות במרחב הסכום. התנאי הוא ש-W פחות 2X פחות 4Y ועוד 2Z יהיה שווה ל-0. במילים אחרות, נבודד את אחד המשתנים, למשל ל-W, אז אנחנו רוצים ש-W יהיה שווה ל-2X ועוד 4Y מינוס 2Z. מכאן שווקטור כללי ייראה כך. X, Y, Z, ובמקום W הצבנו את מה שיצא לנו למעלה. ככה נראה איבר כללי במרחב הסכום. לכן, באופן כללי, U ועוד W שווה לאוסף, למרחב, של כל האיברים מהצורה X, Y, Z, 2X ועוד 4Y מינוס 2Z, כך ש-X, Y, Z שייכים ל-R. זה מרחב הסכום. הסכום הוא תת מרחב של V ולא כל V. איך אני יודעת? כי לא כל הוקטורים ב-V יקיימו את התנאי שה-W שלהם, הרכיב הרביעי, שווה לפעמיים הראשון ועוד 4 פעמים השני, פחות פעמיים השלישי. ולכן U ועוד W הוא לא סכום ישר כי החיתוך יצא שהוא לא 0, והוא לא כל המרחב, הוא תת מרחב ממש של V. כדור למדה שם לב לדבר מאוד חשוב. ב-U ועוד W, כשאנחנו מסתכלים על האיבר הכללי כאן, אנחנו רואים 3 פרמטרים, X, Y ו-Z. 3 פרמטרים. ב-U וב-W, אם אתם זוכרים, היו לי רק 2, A ו-B ב-U, C ו-D ב-W. בחיתוך קיבלנו, זוכרים, A, 2A, פרמטר אחד. תנסו למצוא קשר בין כל המספרים האלה, ואני מבטיחה לכם שהקשר הזה הוא לא מקרי. אנחנו נראה את זה בהמשך. הנה תרגיל מספר 2, יש לי 2 תתי מרחבים. U זה כל המטריצות ב-V, כלומר כל המטריצות 2 על 2 שמקיימות. A כפול 0, 1 מינוס 1, 0 שווה ל-0, 1 מינוס 1, 0 כפול A. בשפה אחרת כתוב כאן, ש-U זה כל המטריצות ב-V שמתחלפות בכפל עם המטריצה הנתונה 0, 1 מינוס 1, 0. בואו נראה מי זה W. W זה כל המטריצות A ב-V, כך ש-AT שווה ל-A. במילים אחרות מי זה W? כל המטריצות הסימטריות. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא את U ועוד W ולקבוע האם הסכום הוא סכום ישר. תרגיל באותו סגנון כמו שכבר ראינו, אבל עכשיו אנחנו עוסקים במטריצות. אז הנה, נתחיל כמו קודם למצוא את U ועוד W ואת החיתוך, זה כי ביקשו וזה כדי לדעת אם הסכום הוא סכום ישר. נתחיל בחיתוך, ישר נדע אם הסכום הוא ישר או לא. אנחנו מחפשים, לוקחים איבר ב-W, מטריצה סימטרית, זה פשוט, A, B, B, C, ואנחנו נאלץ אותה לקיים את התנאי של U. כלומר, ניקח את המטריצה A, B, B, C הסימטרית, נכפול מצד אחד ב-0, 1 מינוס 1, 0, נכפול בצד השני ונדרוש שוויון. הנה. אנחנו מאלצים אותה לקיים את התנאי של U. A, B, B, C כפול 0, 1 מינוס 1, 0 שווה, כמו שאמרנו, 0, 1 מינוס 1, 0 כפול A, B, B, C. תבצעו את הכפל בצד שמאל, תבצעו את הכפל בצד ימין, והנה מה יוצא. זה מה שאנחנו מקבלים בצד שמאל, זה מה שמקבלים בצד ימין. עכשיו אנחנו כמובן משווים, B שווה למינוס B וכן הלאה. הנה התנאים, B שווה למינוס B ו-A שווה ל-C. כל תנאי כזה מופיע פעמיים. ושימו לב, B שווה למינוס B, כשאנחנו במספרים ממשיים, מעלה, הכוונה B שווה 0. מספר שווה לנגדי שלו, ב-R זה רק ה-0. עכשיו אני לוקחת את האיברים האלה, את התנאים האלה, ואני מציבה חזרה. ברגע שאני אציב חזרה, אני אוכל לדעת איך נראה האיבר כללי בחיתוך. אז אני אקח מטריצה סימטרית, A, B, B, C, ואני אציב B שווה 0, ו-A שווה ל-C. והנה איבר כללי בחיתוך. שימו לב שגם פה יש לנו שם לקבוצה הזו, נכון? כל המטריצות הסקלריות. והסכום כמובן הוא לא ישר.
כלומר, כשנרצה לפרק מטריצה בסכום כסכום של אחת מכאן ואחת מכאן, יהיה לנו הרבה מאוד דרכים לעשות את זה. ועכשיו בואו נראה ש-U ועוד W זה בעצם המרחב כולו. ברור לנו ש-U ועוד W מוכל ב-V, כלומר שלוקחים מטריצות מ-U ו-W ומחברים, מקבלים איזושהי מטריצה 2 על 2, כלומר הסכום הוא תת מרחב של V. את זה אנחנו יודעים תמיד. מה שצריך להתאמץ פה טיפה יותר זה להראות את הכיוון השני, שכל מטריצה 2 על 2 ב-V מוכלת שייכת ל-U ועוד W, זה אומר שכל מטריצה כאן היא סכום של אחת מ-U, כלומר שמתחלפת בכפל עם 0, 1 מינוס 1, 0, ואחת מ-W, ואחת סימטרית. אז אנחנו לוקחים איבר כללי ב-V, X, Y, Z, W, ואנחנו כותבים אותה, נראה שהיא שייכת לסכום על ידי זה שנכתוב אותה כאחת מ-U ועוד אחת מ-W. איבר כללי ב-U, תבדקו איך הוא נראה, אנחנו נגיע למסקנה שהוא מהצורה AB מינוס BA. ככה נראות כל המטריצות שמתחלפות בכפל עם 0, 1 מינוס 1, 0. פשוט תבדקו את זה. קחו מטריצה כללית, A, B, C, D, תכפלו מצד שמאל, תכפלו מצד ימין, תשוו, וזה מה שתקבלו. ב-W אנחנו כבר יודעים, זו מטריצה סימטרית, זה מרחב ידוע, ועכשיו אנחנו ניקח את המטריצה X, Y, Z, W, ונפרק אותה לסכום של אחת כזאת, אותו איבר באלכסון הראשי ואיברים נגדיים באלכסון המשני, ועוד אחת סימטרית. אני עומדת לתת לכם את התשובה הסופית, אתם תבדקו את זה לבד. הנה, X, Y, Z, W שווה, בבקשה. תבדקו לבד את הפתרון שלי. 0, Y מינוס Z חלקי 2, Z מינוס Y חלקי 2, שימו לב, יש לי את אותו איבר באלכסון הראשי ואיברים נגדיים באלכסון המשני, והמטריצה הנוספת היא מטריצה סימטרית. האלכסון חופשי במטריצה סימטרית, האיבר שנמצא כאן Y ועוד Z חלקי 2 שווה לאיבר שנמצא כאן Y ועוד Z חלקי 2. האם זו הדרך היחידה לכתוב את זה? ברור שלא, כי הסכום הוא לא ישר. הנה אני כבר אתן לכם דרך נוספת שאפשר לראות. קחו את X מכאן, X, W, תכתבו כאן 0, שימו פה את X, אבל אם פה יש לי X, גם פה יש לי X, ולכן שם במקום W יבוא W פחות X. אנחנו נוציא את X ונחזיר את W. אבל פה אנחנו צריכים את אותו איבר, לכן אם אני שמה פה X, גם פה יהיה X. ולכן כאן אני רוצה W, ואז מה שאני אעשה, אני אקח את ה-W שאני רוצה, ואני אוציא את ה-X שאני לא רוצה. תנסו את זה לבד. וכך יש הרבה מאוד דרכים לעשות את זה. אין סוף דרכים לעשות את זה, כי הסכום הוא לא ישר. נתון תת המרחב הבא של R2X. זה התרגיל הבא שלנו עם פולינומים. כל הפולינומים ב-V, כך שהנגזרת שלהם בנקודה מינוס 1 היא 0. קודם נגזור, נציב מינוס 1, נשווה ל-0. זה המרחב שלנו. מה שואלים אותנו? האם קיים תת מרחב W ב-V, כך ש-V שווה לסכום הישר של U ועוד W. כלומר, אני רוצה למצוא תת מרחב, גם שהחיתוך שלו עם U הוא 0 כדי לקבל סכום ישר, וגם שביחד הם ייתנו לנו את כל המרחב. הסכום ייתן את כל המרחב. בואו נראה. קודם כל נבחין איך נראים איברים במרחב U. נכתוב את זה בצורה מפורשת. הנה, לוקחים פולינום כלשהו ב-V, מאחר שזה R2X זה איבר מהצורה AX בריבוע ועוד BX ועוד C. בגלל שהוא שייך ל-U, אני יודעת, כשאני אגזור אותו, שני AX ועוד B, ואני אציב מינוס 1, אני אקבל 0. ולכן, שני AX, כלומר שני A כפול מינוס 1, ועוד B שווה ל-0. אם כך, מהו התנאי להיות ב-U? B צריך להיות שווה לשני A. אז אם B שווה לשני A, מה כתוב כאן?
לא כתוב ax בריבוע ועוד bx ועוד c, כי b שווה ל2a. נציב את זה פנימה ונקבל שאיבר כללי ב-u הוא מהצורה ax בריבוע ועוד 2ax ועוד c. אז את מי אני אקח בתור w? שימו לב, ax בריבוע, לא משנה מה היה המקדם של x בריבוע. c, לא משנה מה היה המקדם החופשי. אבל ב-u יש לנו קצת בעיה עם המקדם של x. הוא חייב להיות שווה לפעמיים המקדם של x בריבוע. לכן אני רוצה איכשהו אני צריכה לשחק עם המקדם של x כדי שאני אוכל לקבל כל פולינום במרחב, ולא רק כאלה שהמקדם של x הוא פעמיים המקדם של x בריבוע. ולכן אני בוחרת בתור w את dx, כש-d חופשי. כלומר, אני רוצה לקחת את מרחב כל המונומים, זה נקרא, כל הפולינומים שהם רק כפולות של x. ככה אני אוכל לשחק עם המקדם של x. ואכן, כמובן אי אפשר סתם להגיד שה-w הזה מתאים, אני צריכה באמת להראות לכם שזה עובד. אז קודם כל, בואו נראה שהחיתוך יוצא 0, כדי שהסכום יהיה ישר. אז למה החיתוך באמת 0? בואו ניקח איבר ב-u ונאלץ עליו את תנאי w. מהו התנאי של w? אם אני רואה פה dx פירושו, מקדם x בריבוע שווה 0. למה? כי אין פה x בריבוע. והמקדם החופשי גם הוא 0, כי אין פה מקדם חופשי. רגע, אז אם המקדם של x בריבוע הוא 0, a שווה ל-0, והמקדם החופשי הוא 0, c שווה ל-0. מה זה אומר לי? נכון, שהחיתוך הוא 0, ולכן הסכום באמת הוא סכום ישר. עכשיו אני צריכה להראות אבל שהסכום הוא המרחב כולו, שבאמת אפשר לקבל כל פולינום מהצורה x בריבוע ועוד bx ועוד c. אז בואו נראה את זה. אני לוקחת פולינום כלשהו, בחרנו את האותיות אלפא x בריבוע ועוד בטא x ועוד גמא, ב-r2x. עכשיו, תחילה נכתוב אותו כפולינום מהצורה של u, ax בריבוע ועוד 2ax ועוד c פירושו. אם אני רוצה פה לקבל אלפא x בריבוע, והמקדם של x מותנה להיות פעמיים המקדם של x בריבוע, אין ברירה. החלק של u חייב להיות אלפא x בריבוע ועוד 2 אלפא x ועוד גמא. עכשיו אנחנו צריכים להגיע לבטא x. מזל שאני יכולה לשחק כרצוני עם המקדם של x. כמו שאמרנו קודם, אני זורקת את 2 אלפא ואני מביאה את הבטא שאני רוצה, ולכן אני בוחרת לכפול את x בבטא פחות 2 אלפא. הבטא שאני צריכה פחות 2 אלפא שאני לא רוצה, שזה מגיע לי מהאיבר של u. האם אני יכולה לעשות את זה בדרך אחרת? האם יש לי דרך אחרת לכתוב איבר מ-u ועוד איבר מ-w? זהו, שלא. איך את יודעת? לא בדקת. אני לא צריכה לבדוק. העובדה שהחיתוך הוא 0 אומרת לי שהסכום הוא ישר. סכום הוא ישר פירושו, יש רק דרך אחת לעשות את הפירוק. אם מצאת פירוק, זה הפירוק היחיד שקיים. וזה בדיוק הכוח של סכום ישר, שהוא אומר לי שהפירוק הזה הוא יחיד. עכשיו שואלים אותי האם יש עוד אפשרויות ל-W. עבור ה-W הזה שבחרתי, הפירוק הוא יחיד, אבל אולי אפשר לבחור W אחר. מה אתם חושבים? אז אני אגיד לכם מה התשובה ותבדקו אותה. יש עוד הרבה אופציות לבחור את W. למעשה, יש אינסוף דרכים לבחור את W, כך שהחיתוך יהיה 0 והסכום ייתן את המרחב כולו. בהמשך אנחנו נלמד שיטות לעשות את זה מאוד מאוד מהר. זהו חברים, סיימנו להפעם, אז תודה רבה לכם, ובשיעור הבא נמשיך לפתור תרגילים נוספים בתת מרחב ופעולות עם תתי מרחבים. תודה רבה לכם.